אז לפני שעה קלה הגיע אלינו המאבטח שהוא בן 35 והוא ניסה להדוף את המחבל ובעצם התפתח ביניהם איזשהו קרב במגע מאוד קרוב. הפציעה שלו מתרכזת בכף היד, המחבל דקר אותו בכף היד, פרט לכך הוא בריא לחלוטין, הוא בהכרה, הוא שהוא איתנו, הוא נמצא עכשיו בבירור שכולל בין היתר גם צילומים. וגם לגבי כף היד אני אופטימי, התחושה שלו תקינה וכן הלאה, אבל אנחנו עדיין במהלך בירור, ובשעה הקרובה נדע יותר טוב מה התוכניות לגבי.